ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור. כתוב וישכן מקדם לגן עדן את הקירובים ואת לאט החרב המתהפכת לשמור את דרך עץ החיים. בתנא דבי אליהו אומר דרך זו דרך ארץ, מלמד שדרך ארץ קדמה לעץ החיים, ואין עץ אלא תורה, שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה. אז הקירובים ולעת החרב המתהפכת היו לשמור את דרך עץ החיים. דרך זה דרך ארץ, עץ החיים זה תורה, שדרך ארץ קדמה לעץ החיים. ואמרו במדרש ויקרא רבה תת ג' 26 דורות קדמה דרך ארץ את התורה, שנאמר לשמור את דרך עץ החיים. דרך זו דרך ארץ, ואחר כך עץ החיים זו תורה. והרי התורה שהייתה לבני אדם 26 דורות קודם שניתנה תורה לישראל, הייתה תורת דרך ארץ. 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם, ועוד 6 דורות עד משה, 26 דורות. קדמה תורת דרך ארץ לתורה. ומהו דרך ארץ? אמרו בויקרא רבה שם, מעשה ברבי ינאי, שהיה מהלך בדרך, וראה אדם אחד שהיה משופע ביותר. דהיינו היה מצוין ונאה בבגדיו כתלמיד חכם. היום כולם הולכים עם פרק. והיה סבור רבי ינאי שהוא תלמיד חכם. לפי הבגדים, תלמיד חכם. הכניסו לביתו, להכילו והשקעו. אתם רואים, הולכים אחרי העיניים, סוברים החליפה נאה, אז גם הפנימיות בסדר. בדקו במקרא ולא מצאו. לא יודע כלום מהמקרא. במשנה, שום דבר. בהגדה, בתלמוד, לא מצאו. אמר לו, סב בריך, קח ותברך. אמר לה, יברך ינאי בביתו. אז האורח אומר לו, רבי ינאי יברך בביתו. בדרך כלל צריך ברכת האורח, כדי שהאורח יברך את בעל הבית. הוא אומר לו, יברך ינאי בביתו. כי הוא היה עם הארץ, הוא לא יודע כלום. זה רק חליפה. אמר לו, אמור. אז רבי ינאי אומר לו, תחזור אחריי ותברך. מה דענה אומר לך? תחזור על הדברים שאני אומר. אמר לי, אין. אמר לו, בסדר, אני אחזור על כל מה שאתה אומר. אמר לי, אמור, אכל כלבה פיסתי דיינאי. תגיד, אכל הכלב את הלחם של ינאי. קם, תפסה. זה עם החליפה. תפס אותו את רבי ינאי. אמר לי, ירותי גבך דעת מונע לי? מה? הירושה שלי אצלך שאתה מונע אותה ממני? אמר לו, ומה? ירותותך גבי? וכי הירושה שלך היא אצלי? אמר לי, חד זמן הבנה עבר כמה בית ספרה, ושמעית כלהון דמיניקיה, אמרין, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, מורשה קהילת ינאי, אין כתוב כאן, אלא קהילת יעקב. אני פעם עברתי ליד תלמוד תורה, שמעתי את הילדים אומרים, תורה ציווה לנו משה,
מורשה קהילת יעקב. זה ירושה ממשה, לא מינאי. מה אתה? הירושה שלי אצלך? איי, איי, איי. מורשה קהילת יעקב, לא משה, סליחה. מורשה קהילת יעקב. אמר לי, למה זכית למאכל על פטוריה? תגיד לי, איך אתה זכית לאכול מהלחם שלי, על השולחן שלי? איך אתה זכית כזה? איך עבדת עליי עם החליפה הזאת? נכנסת לפה, אכלת על חשבוני, איך זה קרה? אמר לו, מימיי לא שמעית מילה בישה וחזרתי למרה. ולא חמית טרן דמתקדשין דן עמדן ולא יהבית שלמה בנהון. אמר לי, כל הדה דרך ארץ גבך וקראתך כלבה, קרא עלי ושם דרך דשאי מורחה סגי שווה. אז הוא שאל אותו, במה זכית? הוא אומר לו, תשמע, אני מימיי, לא שמעתי לשון הרע או דבר רע שאמרו עליי או על אחרים, והחזרתי את זה לאדון, סיפרתי את הלשון הרע, אלא מחלתי על החלבון, ואף פעם גם לא ראיתי שניים שרבים זה עם זה, ולא השכנתי שלום ביניהם. אז קרא עליו רבי ינאי ושם דרך, אל תקרא ושם דרך, הראינו בישע האלוקים, אלא ושם דרך, שם זה לשון שומה. אז הוא אומר לו, ושם דרך, מי ששם אורחותיו, מחשב את אורחותיו, רב ערכו. אמרו במועד קטן, היי, כל השם אורחותיו בעולם הזה, זוכה ורואה בישועתו, של הקדוש ברוך הוא, מי שמחשב דרכיו, מידותיו, הנהגותיו, אדם הזה זוכה ורואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר ושם דרך, אל תקרא בשם, מלשון סימה, אלא מלשון שומה, ושם דרך. מי ששם את הדרך, את אורחותיו, רבי, אז זה מעשה אחד. רואים כמה חשוב דרך ארץ, עד כדי כך שהוא תחרט רבי ינאי ואמר, כל זה יש לך דרך ארץ ואני קראתי לך כלב, אתה מגיע לך לזכות ולראות בישועת השם. רבי ינאי אבא לתלמידה דקולה שטה ומקשלה, ובשטה ובשבתה דריגלה לא מקשלה. קרא עלה ושם דרך הראינו ביש האלוהים. בדיוק אותו דבר. מה היה? זה הסיפור שיובל אמר לנו. רבי ינאי לו תלמיד שכל השנה היה מקשה לו קושיות. כל הזמן מקשה קושיות. אבל כשהיה דורש בענייני, בשבת או ברגל, והיה דורש את הדרשות, שבת של הרגל, לא היה מקשה לו. על זה הוא קרא לו, ושם דרך, אל תקרא ושם, אלא שם. מפורש. בדברי רבותינו, זכרם לך, שדרך ארץ, היינו מידות טובות. מידות טובות. כמו דיבור נקי מלשון הרע. דיבור נקי ונאה. זהירות בכבוד חברו. אפילו שהוא עולב אותו, זהירות בכבוד חברו. בזהירות הנשגבה בכבוד ריבו. נו, אז יש לשאול, דביש למה, מה שרבי ינאי קרא על האורח שאכל בביתו, ושם דרך, ושם דרך דיינו שהוא רק בעל דרך ארץ, אז הוא אמר שהוא בעל דרך ארץ, בגלל שהוא בדק אותו במקרא, במשנה, בהגדה, בתלמוד, ולא מצאו. אז מה נשאר? שהוא רק יש לו מידת דרך ארץ. אבל איך הוא קורא לתלמיד שלו גם כן ושם דרך? היינו שהוא בעל דרך ארץ, הרי הוא תלמידו בתורה. והוא מצווה על כבוד ריבו מן התורה. והוא גם קיים את זה כמצווה. אז מה העניין שהוא שיבח אותו על דרך ארץ? הוא קיים מצוות כיבוד ריבו. אבל לומדים מכאן שדרך ארץ
לא רק שהיא קדמה לתורה בזמן 26 דורות קודם הנתינה של התורה, ואחרי שניתנה תורה, אז אין עניין מיוחד של דרך ארץ. ככה היינו חושבים, שהיא רק קדמה ומספיק. אלא שגם אחר מתן תורה יש עניין לדרך ארץ. והיינו מידות טובות כגון אלו, שאינן נכללות בחיובי התורה, אלא שיסודן הוא בדרך ארץ שקדמה לתורה. אלא יסודן הוא בדרך ארץ שקדמה לתורה. שהרי ההנהגה של התלמיד עם רבי ינאי, שכל השנה היה מקשה לו, ובשבת של היום טוב לא היה מקשה לו, אין זה עניין כלל למצוות כיבוד ריבו. כי במצוות כיבוד ריבו יכול היה להקשות גם בשבת של יום טוב. ואין בזה אף משום מידת חסידות, שהרי משמע שכל תלמידי רבי ינאי, מלבד התלמיד הזה, כן היו מקשים גם כן בשבת של הרגל. בהרי ודאי שחסידים היו, ומכל מקום לא נהגו כן אפילו משום חסידות. ומה שנהג כן התלמיד הזה, על כורחך לא היה משום מצוות כיבוד ריבו, אלא משום מלכות דרך ארץ ציון. דרך ארץ. לפיכך, קרא עליו רבי ינאי, ושם דרך, כלומר שיש בו מידות של דרך ארץ. ולא רק בתלמיד שרבי ינאי מצינו כן, אלא גם במשה רבנו, רבן של כל ישראל, שאמרו זיכרונם לברכה, שאלמלא המתין משה עד שקראו הקדוש ברוך הוא, כמו שמתחילים את הפרשה, ויקרא אל משה וידבר אליו. אלמלא שהמתין משה עד שקראו הקדוש ברוך הוא, אלא היה נכנס מעצמו למשכן, היה נחשב כמי שאין בו דעה. שאף שהוא הקים את המשכן, מהמסד עד התפחות, והיה יודע, שכל עיקר המשכן אינו אלא שידבר השם עמו מבין שני הקרובים. שכך אמר לו הקדוש ברוך הוא. מכל מקום אם היה מזדרז לשמוע את כל השם ומקדים עצמו לבוא למשכן, טרם יקראו הוא, היה נחשב כי אין בו דעה. ומי שאין בו דעה, גם נבלה טובה ממנו. אתם שומעים? נבלה אפשר להנות ממנה, אבל מתלמיד חכם שאין בו דעה אסור להנות ממנו. שמעתם? וזה גם נאמר על משה רבנו, שאם היה נכנס פעם אחת בלי שיקרא לו הקדוש ברוך הוא, פעם אחת, אם היה נכנס בלי רשות, זה היה נקרא תלמיד חכם שאין בו דעת. איזה דעת? אין בו דרך ארץ. מי שאין לו דרך ארץ, אין לו דעת. כלל זה, כלל גמור הוא, שלא נאמר בו חוץ. אין חוץ. כל תלמיד חכם, שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. וגם משה רבנו, הוא בכלל הזה, של כל תלמיד חכם, שאין בו דעת, חס ושלום. ומה עבירה הייתה בביאתו זו? נו, ואם הוא היה נכנס, מה עבירה שהייתה בו? הלא אין כאן שום סרך עבירה, ואין זו אלא עבירה על דרך ארץ בלבד. נו, נו, מה עד כדי כך? הרי שכל כך חמורה היא ההלכה הזו, שאף המקיים הלכות אלו, והוא שם דרך, גדולה מעלתו כל כך, עד שזוכה בשבילה לישועת השם. מי ראוי לישועת השם? מי שיש בו דרך ארץ. וכמו שקרא רבי ינאי לתלמידו, ושם דרך, הראינו ביש האלוהים. מכל מקום, אם לא יעמוד על המעלה העליונה בזה, זאת אומרת, בדרך ארץ לא להיות ככה, עם קצת דרך ארץ. צריך לעמוד במעלה העליונה של דרך ארץ,
ויגרע ממנה אפילו כלשהו, לא אך שחסרה לו מעלה, אלא שאין אורח חייו למעלה למשכיל, והוא שר כבר לשאול מטה, עד כדי כך שנבלה טובה ממנו. אתם שומעים? זה כמו אדם, בא אליו איזה תלמיד חכם כזה שעבר על דרך ארץ, ורוצה להיכנס ויש לו מלווים בהכל, ודופקים בדלת וכולם חייכים ברורים שמכניסים אותם אחר כבוד וכו'. ובעל הבית שבחין שאין פה דרך ארץ, אומר סליחה, תזיז אותה מצידה, תביא לי את הנבלה משם בבקשה, תכניס אותה הביתה, תכניס את הנבלה הביתה. אלה לא נכנסים. אתה מבין מה מדברים? אתה מבין? עם הנבלה יש לו מה לעשות. עם אלה אין מה לעשות. קישטה. נמצא שדרך ארץ לא אך שקדמה לתורה, ומי שניתנה תורה כבר עברה תעודתה, שהרי נמסר הכל לתורה. אלא שגם אחרי שניתנה תורה, הניחה תורה מקום להתגדר גם לדעה ולשכל. כמו שמתחילת היצירה נתחייב האדם בלכות דרך ארץ אפילו קודם התורה, 26 שנים, דורות, מפני שהמקור של דרך ארץ הוא בסגולת הצורה האנושית, שאדם נברא בצלם אלוקים. מי שיש לו צלם אלוקים חייב שיהיה לו דרך ארץ. כן, גם לאחר מתן תורה, עדיין מלכות השכל במקומה, ועול מלכות זה משעבד את האדם ללכות דרך ארץ. ואם תאמר, למה באמת לא תמלא התורה את מקום השכל גם בזה? אם תאמר, למה באמת לא תמלא התורה את מקום השכל גם בזה? כמו שהיא ממלאת בכל העניינים הרוחניים. ולא עוד אלא שיש לשאול בזה שאלה עמוקה יותר. סוף סוף הלא גם חובת השכל סמוכה היא על חובת ההתדמות של האדם לקונו. בהתדמות הזו הלא עם יסודות התורה ומרשה חיוביה. כמו שכתוב בשבת קלמ"ג, זה אלי ואנווהו, הביא דומה לו. מה הוא? אף אתה. וכן הצטווינו במצווה מיוחדת על ההליכה בדרכיו. כמו שכתוב, והלכת בדרכיו. וכיוון שגם אל כל דרך ארץ הן מיסוד ההתדמות להיות דומה לשם, איך ייתכן שתהיה הלכת הגבירת הזו מחוץ לציווי התורה? ושרק השכל יהיה המושל והמצווה, עד שגם משה רבנו רבן של ישראל נמדדה מדתו אם יש לו או אין לו דעה באל כל דרך ארץ, זה מטמיע. זאת אומרת, אנחנו שאלנו, למה התורה לא תמלא את השכל, את המקום של השכל, והיא תגיד לנו בדיוק מה צריך לעשות ומה לא, כמו שהיא אומרת בכל ענייני התורה. ועוד יותר, הרי כל החובה של השכל היא סמוכה על החובה שלנו להיות דומים לקדוש ברוך הוא, ונצטווינו בהליכה בדרכה. בהליכת דרך ארץ זה בדומה ליסודי התדמות לדמות לשם. אז למה זה בפני עצמו עומד? למה רק השכל יהיה מושל? והוא היה מצווה. ובוחנים את משה רבנו בזה. זאת אומרת, עם מידתו ומעלתו תלויה במה? אם יש בו דרך ארץ או אין לו דרך ארץ. יש בו דעה או אין בו דעה. אמנם, אף כי ילכות דרך ארץ, המקור שלהם הוא עליון, והם משל גבוה, מפני שבצלם אלוקים עשה את האדם. מכל מקום, לא הרים מצוות הליכה בדרכיו,
והמצווה להתדמות לקדוש ברוך הוא, כמו שנצטווינו עבד דומה לו, לא הרי כלכות דרך ארץ. לא, לא, זה לא אותו דבר. למה? כי בהליכה בדרכיו נצטווינו במידות ודעות קבועות, שהן מתגלות לנו על ידי גילויי מידותיו ודרכיו של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים להתדמות לקוננו, וללכת בדרכיו דווקא. כמו שלימדו אותנו חכמים, מהם הדרכים, מהם המידות, מה הוא רחום וחנון, אפתה, מה הוא גומל חסדים, אפתה, מה הוא זה, מה אתה. אבל אם יבוא אדם לשקול בדעתו בדרכים והמידות האלה, וללכת בהם לפי דעתו ושכלו, זה יהיה כמי שפונה מאחרי אלוהיו. אתה צריך להיות בדיוק דומה לקדוש ברוך הוא. אבל בלכות דרך ארץ, אינו כן. בזה אין חוקים קבועים. אלא השכל הוא המחוקק. אבל לא בשכל האנושי בלבד. אלא בשכל של הצורה האנושית. שזה צלם אלוקים. מתוך העמקה, ביצירה ובכבודה. כמו שכתוב, כל הנקרא בשמי ולכבודי ברתי וצרתי ואף עשיתי. זאת אומרת, אתה תמצא אנשים שאומרים, מה אתה רוצה? מה עשיתי? מה לא טוב? מה זה? מה זה? בכלל לא מבין. דוגמה, יש הרבה אנשים, הם יושבים עם רגל שלובה על הרגל השנייה, ככה בפני אנשים, מה שקוראים ביידיש מתפלח, ככה. שם רגל על רגל, ושאומר לו ככה, מה זה ככה, מה זה ככה. זה דרך ארץ. הוא אומר, לא מבין, מה הבעיה? בעיה, תראה, בתם בלוויזיה, כולם יושבים ככה, רק באים, תשבים ככה, ככה, ככה. זה נקרא יהורה. זה דרך יהורה. יש כאלה, יש להם מגבעת. ומגבעת צריכה להיות ככה, מונחת ישר, ולפי הסוד, צריך לשים את המגבעת על המצח, קצת להשפיל את זה, בשביל שהסטרה אחרה וחילותיו לא יראו את מה שכתוב לך על המצח, שם נרשמים כל העוונות, אז מנמיכים את הכובע, או הולכים למקווה וזה מוחק את זה ליום אחד. בכל מקום, יש אנשים לוקחים את הכובע ומרימים אותו ככה למעלה, והולכים עם הכובע ככה, והוא נראה כמו תפוז, והכובע ככה, והוא הולך. זה גם כן עניין של יהורה. יש כאלה שהולכים עם המעיל, לא עם הידיים בפנים, שמים אותו מבחוץ, הידיים שוררות, והולך לו ככה. יש כאלה שהולכים עם הידיים מאחורה ככה, אתה יודע, יש כל מיני פוזות שהאדם מתנהג בהם, שלא מראות על דרך ארץ. שבעה דברים בגולם. ביפוחן וחכם. זאת אומרת, אדם לא מדבר בפני גדול, בפני חכם, אדם לא נבהל להשיב, אדם עונה על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. יש הנהגות, יש דרך ארץ. איך בן אדם מתנהג? אבל יש אנשים מתפרצים לך באמצע הדיבור, יש כאלה ככה, יש כאלה... מה? אתה לא מבין מאיפה זה מתחיל, כאילו איפה אתה... זה גולם, גולם, זה נקרא גולם. מה זה גולם? צריך לעשות איתו הרבה עבודה. הרמב״ם אומר גולם זה כמו חומר גלם. זה לא מעובד. חכם זה מלוטש. הוא יודע בדיוק מה צריך, מתי, איך, מה, זה מלוטש, מסודר, זה חכם, רואים חכם. גולם זה כמו חומר גלם, עוד צריך לעבד אותו, לתת לו פזות, סדר אותו, להסביר לו, לא ככה, לא אומרים ככה, תמתין, סבלנות, חכה רגע, אתה זה, אתה... מה אתה נכנס? חכה רגע, תמתין, אתה רואה שאני מדבר עם מישהו, לא? לא, זה... אין דרך ארץ, נבלה טובה הימנו. לפיכך מצינו לחכמים זיכרונם לברכה, שאמרו בכל מקום בלשון הזו, לימדה תורה
דרך ארץ. לכאורה, אם לימדה תורה, זה תורה. אז למה אומרים לימדה תורה דרך ארץ? אלא כשהתורה מלמדת דרך ארץ, אינה מצווה ומזהירה, אלא מגלה לנו מידת הדרך ארץ שהאדם בשכלו היה צריך לעמוד עליה. וגם אחרי שהתורה מלמדת, עיקרו ויסודו של לימוד זה הוא דרך ארץ ולא תורה. כלומר, חוקי השכל הנחקקים ויוצאים משיקול דעתו של אדם המכיר את מידת קונו. לבד, אתה עם השכל לבד היית צריך להגיע לזה. בעל בעלי דרך ארץ, כגון אלה מצינו שחכמים זכרונם לך אמרו, מידת קונך יש בך. פש, כל הכבוד. יש לך מידה של הקדוש ברוך הוא. מידת קונך יש בך. כשמזהים באדם דרך ארץ, אומרים לו, הוא הצליח לכוון לצלם אלוקים, לצורה ביסודה. זה מידת קונך יש בך. כלומר, עמדת בדעתך על המידה שהיא מידת קונך. משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה כתבת נעשה אדם? אתה נותן פתחון פה למינים, שיגידו שיש שתי רשויות, נעשה, זה אתה ועוד מישהו. למה אתה כותב ככה? אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, ללמד דרך ארץ, שהגדול נמלך בקטן. גדול, הקדוש ברוך הוא הגדול, נמלך בקטן, בברואים שלו, במלאכים. הוא מתייעץ איתם, כן? כן? גדול נמלך בקטן, הנה היום רואים. אין מלך שאין לו יועצים, אין שר שאין לו יועצים. אפילו אדם גדול, יש לו יועצים. נמלך ומתייעץ גם עם הקטנים ממנו. הוא בשררה למעלה, והוא מתייעץ עם אחרים. הוא תשועות ברוב יועץ, זה לנו. אבל הקדוש ברוך הוא רצה ללמד דרך ארץ. ולגבי השאלה אם יהיה פתחון פה או לא יהיה פתחון פה, על זה ענה לו הקדוש ברוך הוא, רוצה לטעות, יבוא ויתעז, זה לא משנה. גם אם אני אכתוב יעשה, הוא יתעז. מי אמר זה? לצנים לא חסר בכל דור. לכן גם משה רבנו שקיבל תורה מסיני, והכל בכלל הקבלה, עדיין הוא בעצמו בשיקול דעתו בלכות דרך ארץ. ואך בזאת הוא ייבחן, אם יש בו דעה או אין בו דעה. שמעתם? רק בזה נבחנים. ולא עוד, אלא שגם אחרי שניתנה תורה, מצינו לחכמים זכרונם לך שאמרו, בעירובין קוף, שאפילו בגופי עבירות החמורות ביותר, אלמנה ניתנה תורה. אם הקדוש לא נותן תורה, מה היינו עושים? היינו למדים צניעות מחתול. גזל מן נמלה, עריות מיונה. כלומר, גם בעבירות חמורות אלה לפי חוקי התורה, כגון צניעות, גזל ועריות, יש בהם גם מהלכות דרך ארץ שהם חוקי השכל. יש אנשים שאין להם דעת אפילו של חתול. אכלת? תקנח, תנקה את המקום שאכלת, מה אתה משאיר? עשית משהו? תחסה. וכיסית את צעתיך. יתת תהיה לך על הזניך, וכיסית את צעתיך. אתה נמצא במלחמה, במחנה מלחמה, התורה מחייבת שתלכם יתד, על הזניך, יש לך בחגורה שם מקום לשים את היתד, בשביל מה אתה צריך אותה? שאם אתה הולך לעשות גדולים חוץ מכבודכם, אתה הולך לעשות גדולים, וכיסית את צעתיך. שטח פתוח. תכסה, לפחות תהיה חתול.
אם התורה לא הייתה אומרת את זה, היינו צריכים להאמין מחתול. יש אנשים להם שכל של חתול. היינו לומדים גזל מנמלה. תגיד, שכל של נמלה אין לך? מה אתה לוקח כל דבר בלי לשאול? אז מה אם ראית בפלים? מה אתה מתנפל? שאלת רשות? הוא רואה, מה, אם זה פה, אז מה, אם שירו את זה ככה, זה בטעם ששנה נוכל, לא? אז זאת אומרת, תראה את הנמלה, היא באה, מריחה, רואה זה לא שלה, הופ, עוזבת, שלום, מישהו כבר טיפל בזה, אז היא הולכת. אתם ראיתם פעם מי שלוקח ופלה ומחזיר? אולי הוא מריח ואוכל. אז אפילו שכל של נמלה אין לנו. ועריות מיונה. שהיא לא נזקקת אף פעם ליון אחר. זהו. אחד לכל החיים. כלומר, גם העבירות החמורות האלו לפי חוקי התרנגול, תרנגול, הוא מפייס לפני שהוא נזקק לתרנגולת. הוא עושה קוקריקו, קוקריקו. מה אומר לה? אני אקנה לך חלוק. קוקריקו, קוקריקו. אקנה לך חלוק. מפייס. לא כמו ארי דורס. דרך ארץ. אז זאת אומרת, יש בזה אלכות דרך ארץ שהם חוקי השכל. והם טבועים, תקשיבו, אתם שומעים? אפילו בברואים, כגון חתולים, נמלים, יונים, יונות, תרנגולים, יש להם שכל יותר מבן אדם. זה טבוע בהם בעצמם, חוקי הדרך ארץ. ורואים בהם גילויה, חוכמה. וזה מוסיף עלינו עוד יותר חומרה עכשיו. עוד יותר. שיש בהם קצת חומר, שהוא עוד עולה על חומר התורה. ולכל דרך ארץ יש בהם חומרה עוד יותר מחוקי התורה. חוקי התורה, בין אם אתה מבין או לא מבין, אתה צריך לקיים. בשביל זה לא צריך שכל. צריך רצון לקיים את רצון הבורא. אבל זה, קיבלת שכל, אתה לא שותה. אתה מחויב בלכות דרך ארץ, תפעיל את השכל. אם לא, אתה לא בהמה. אתה לא בהמה. אתה פחות מן נבלה שרועה. למה? מפני שעבירות על חוקי השכל הן חמורות יותר. ועוברים עליהם קרובים לעונש יותר מאלה עוברים על חוקי התורה בלבד. שמעתם? העוברים על דרך ארץ קרובים לעונש יותר מאלה עוברים על חוקי התורה בלבד. כמו שאמר רבנו ניסים גאון, בהקדמתו לפירושו על השס. והרמב"ן, זכרונו לברכה, כתב שלפיכך נטבעו ונענשו האומות עליהן, כי בחוקי דרך ארץ, שהם חוקי השכל, הכל מצווים ועומדים. וגם ישראל, שנצטוו עליהם בתורה, גם הם עודם עומדים בציוויו של השכל. והם גם קרובים לענש עליהן מפני חומרה זו העולה על חומרת התורה. שמעתם? שוללים מבן אדם, אפילו ממשה רבנו, את כל מעמדו ומעלתו בעבירה אחת של דרך ארץ. שמעתם דבר כזה? אדם אוכל. בא אחד, יושב לידו ומדבר איתו.
הבן אדם רוצה לאכול. שעת אכילה, שעת מלחמה. מה אתה נכנס באמצע המלחמה? הוא נלחם עם העוף, עם האורז, עם הזה, ואתה נכנס, מבלבל לו את המוח. הוא רוצה שתסתכל עליו איך הוא אוכל. אולי יורד לו טילה, נתפס לו פה, נהיה לו כאן. הוא לא רוצה להסתכל עליו. מה אתה יושב לו בפנים, בלי רשות, בלי כלום, יושב? לא מפריע לך שאני פה, נכון? ומה יגיד לך? שמפריע לו, תעוף מפה. בייש לך. נבלה, לך מכאן. מה יגיד לך? אין דרך ארץ. בן אדם, בא, נעמד לך מול הפרצוף ככה, וזהו. קובע לך עמדה, אני פה. זהו, מתי שתחליט לקרוא, זה כבר מנומס נקרא, כן? מתי שתחליט לקרוא לי, אני פה, אני לא זז. זהו. יש אדם. בן אדם, תסמן, זה, אפשר להתקרב, אפשר לשאול, אפשר לברר, אפשר... טאק! יש כאלה בכלל, באמצע, אתה באמצע התפילה, הוא בא לך עם ספר, מראה לך משהו, אני באמצע התפילה, לא? מראה לך ספר, מראה לך פה, מדבר. אין דרך ארץ. יש שיעור עכשיו, כן? לפני כמה ימים, היה שיעור, פתאום קם אחד, עובר פה לפני כולם, מתחיל לחפש לו ספר וזה, כאילו אין פה מישהו שמדבר, כאילו אין פה שיעור, כאילו שום דבר. אדם הגיע באיחור לשיעור. נכנס, זז, מוסיס את הכיסא, מרים, צרח, פיך, רעש, מה? ביטול תורה אתה עושה לאנשים, מסיטים את המבט, מסתכלים עליך, מה עושה? הפסידו עכשיו כמה שורות, הלך כל השורות. אין חיבור בין מה שנאמר למה שעכשיו, הלך הכל. הוא התחייב עכשיו על כל הביטול תורה, חוץ מזה שאין לו דרך ארץ. הגעת באיחור, שב בקצה, שלא ירגישו אפילו שהגעת, שב בקצה, אל תזוז. הרב יהודה צדקה, זכר צדיק ברכה, כשהם מגיע לישיבה, לא היו יודעים איך פתאום הוא נמצא בתוך הישיבה. פעם אחת קלטו מה הוא עושה. הייתה מרפסת בצד, והיה חלונות, והוא לא רצה לעבור בישיבה שלו, כולם יעמדו מפניו, יפסיקו את הלימוד וכו'. היה הולך מהצד של החלונות, מתכופף, מתכופף, בהיותו זקן. מתכופף, עובר את הכל ככה לגבלה, ונכנס בפתח הקרוב לאיפה שהסטנדר, וצ'יק, נכנס בפנים, פתאום הוא נמובע. דרך ארץ! אין לאנשים שום דבר, גורש וגורמיש. עד רבה, בא באמצע השיעור, מחייך, הגעתי. זה מתיישב. מה זה? אין דרך ארץ. יש אלפי דוגמאות, אבל במשך הזמן נעיר קצת ככה, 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 עד שאנשים יתאפסו, שהגולם יהפוך להיות חכם. רבי חנניה בן עקיבא אומר, עושה את זה, עושה את זה. אבל כל רמדון עושה את זה. שנה אמור לנו, עושה את זה, גוי, גדיל תורו ויעדיל.